שיעור פילאטיס כוח וגמישות. אנחנו נלך עם זה, ננסה לעבוד 21 יום, לפחות 5 פעמים בשבוע, אם לא יום, ונראה את השינויים בגוף שזה ייצור לנו. של הבטן, משוואה, רגליים. אנחנו לוקחות אוויר, שמות לב איך הגוף מונח על המזרן, איך צד ימין מונח על המזרן, איך צד שמאל, שהם יהיו שווים. אנחנו לוקחות אוויר מהאף, מוציאות מהפה, שולחות את הידיים לאחור, עם שרירי הבטן אני מקבצת, מורידה את הצלעות אל המזרן. ואני לוקחת אוויר, עמוד שדרה ארוך, ובנשיפה לאחור, להוציא אוויר. יפה מאוד, אנחנו מחזירות את הידיים, מסובבות את האגן, מצמידות את המתנית למזרן, ועולות לאט לאט למעלה. הגענו למעלה, ניקח אוויר, נביא את הידיים לרצפה. נחזור בכיוון של בטן, ונראית חוליה אחרי חוליה, לאט לאט עד למטה. שימו לב, אנחנו מקבצות את הבטן, מותחות את הגב, מרימות רגל אחת, רגל שנייה. האם הצוואר משוחרר? חייב. מורידות עקבים לישבן, מניחות בעונות ועקבים. סיבוב אגן, הרמה בהוצאה של אוויר. לקחת אוויר, ידיים לאחור, למשוך את הברכיים קדימה. להוציא אוויר, לקבץ את הבטן, הידיים נוגעות במזרן, אנחנו יורדות חוליה אחרי חוליה. מרימות את שמאל, מצרפות את ימין, שהבטן לא תקפוץ, מורידות בעונות ועקבים. אנחנו מסובבות את האגן ועולות למעלה. לוקחות אוויר, ידיים לאחור. נשיפה, אנחנו חוזרות, אוספות את הבטן. יורדות חוליה אחרי חוליה עד למטה. רגל ימין עולה. שמאל מצטרפת. אנחנו מורידות בעונות ועקבים. פעם אחרונה אני מסובבת את האגן ומרימה. לוקחת אוויר, שאיפה, תיקחו את הברכיים קדימה. בנשיפה אנחנו מחזירות את הידיים. יורדות חוליה אחרי חוליה. מרימות רגל אחת, רגל שנייה, ואנחנו מניחות בעונות עקבים. שימו ידיים על הבטן, קבצו את הבטן, שחררו כתפיים ותרימו את שתי הרגליים למעלה. תפתחו ידיים ככה קצת לצדדים. קחו את הרגליים לימין, תצרו מעגל, נסו מבלי להזיז את האגן וחזרו. ותצרו מעגל לצד שני, נסו מבלי להזיז את האגן ולחזור. פעם נוספת, סיבוב לצד אחד אנחנו חוזרות, סיבוב לצד השני אנחנו חוזרות, ושמות את הרגליים בפיסור ברוחב המזרן. אנחנו שמות את הידיים מתחת לעורף. שימו לב שיש לנו קשת קטנה בגב התחתון, ואת אותה קשת יש לנו בצוואר. אני סוגרת מעט את הידיים, 45 מעלות למעלה, ומחפשת את המקום שאני ארגיש את השריר האחורי של הזרוע. מפה אני מותחת את הגב, מתרוממת למעלה, מוציאה אוויר, ויורדת, שאיפה לוקחת אוויר רחוק. ואני נושפת, מוציאה אוויר, ויורדת לוקחת רחוק. אני מוציאה אוויר, אני מתרוממת בלי להדביק את המותנית, וכשאני יורדת, המרפקים לתיקה, והרגליים הולכות לנו לצד ימין, אל תרימו את השכמה השמאלית, תשאירו אותה על המזרן. ותעלו למעלה, תוציאו אוויר. תרדו רחוק וקחו את שתי הרגליים לשמאל. הידיים לא רוצות להתפתח, אל תיתנו להם. ואנחנו נושפות, עולות למעלה. יורדות רחוק ורגליים הולכות הצידה. ואנחנו עולות למעלה, מוציאות אוויר. יורדות רחוק ורגליים שוב הצידה. אנחנו מצמצמות את הפיסוק ברגליים ועולות. 1, מרפקים לתקרה, 3, ונרד רחוק. ואנחנו עולות 1, ו2, ו3, ואנחנו יורדות רחוק. אנחנו מיישרות את הרגל הימנית, תולשות אותה למעלה, מכופפות, מתרוממות עוד קצת, ויורדות רחוק. ואני שולחת את שמאל, מרימה למעלה. בכפיפה אני מנסה עוד קצת להתרומם, ויורד. ושולחת את ימין, ולמעלה. מתרוממת עוד קצת, ואני יורד. שולחת את שמאל, ולמעלה. מתרוממת עוד קצת, תוספת בטן, ויורד. ושולחת את ימין, ולמעלה. מתרוממת עוד קצת, וירידה. שולחת את שמאל, ולמעלה. מתרוממת עוד קצת, ויורדת. ואני שולחת את ימין, ולמעלה. מתרוממת, נשארת, מצרפת הרגל השמאלית.
אני עולה, מדביקה את המותנית למזרן, הזנב לתקרה, אוספת בטן, ואני יורדת רחוק. ואני עולה, מצמידה את המותנית, אוספת בטן, ויורדת רחוק. שימו לב, אנחנו עולות, מצמידות את המותנית, מוציאות את הידיים, נוגעות פה בשוקיים, חוזרות חזרה עם הידיים, ויורדות רחוק. ואני עולה למעלה, מצמידה מותנית, נוגעת בשוקיים. מפה אני מחזירה את הידיים אל העורף, ויורדת רחוק. ואנחנו עושות שוב, עולות למעלה, מוציאות את הידיים, שימו לב, אני מחזירה את הידיים, מתחילה להוריד את הרגליים, להרחיק אותם, תשאירו את המותנית צמודה. הרגליים יורדות, הראש עולה, יורדות, הראש עולה, הרגליים יורדות, הכתפיים עולות, ואנחנו משחררות, לוקחות אוויר. בנשיפה אני עולה, שומרת על הקשת, מרימה את הרגליים, מכניסה את הבטן, מצמידה את המותנית. מוציאה את הידיים, נוגעת בשוקיים. חוזרת עם ידיים מתחת לאור. מורידה את הרגליים לאט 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 לאט, ותוך כמה שהרגליים יורדות, הכתפיים מנסות לעלות. הרגליים יורדות, הכתפיים מנסות לעלות. ואנחנו משחררות. מרגישים את הבטן טוב טוב. שוב, תשמרו על הקשת, תמתחו את הגב, תוציאו אוויר. קחו אוויר, תתכוננו, ובנשיפה הרגליים עולות, אני מצמידה את המותנית. אני מוציאה את הידיים, אוספת את הבטן, חוזרת, לוקחת אוויר, מתכוננת. בנשיפה הרגליים יורדות והראש עולה. הרגליים יורדות והכתפיים עולות. ועוד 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 ועוד, ואנחנו וואו, משחררות. נעשה את זה פעם אחת אחרונה. ולשמור את הקשת באגב, להרים את שתי הרגליים, להוציא את הידיים, להחזיר את הידיים, ובנשיפה מתחילות להוריד את הרגליים, עוד לאט לאט, והכתפיים מנסות להתרומם, ואנחנו יורדות למטה, לוקחות אוויר. מהמקום הזה אני מותחת הגב עולה עם מרפק ימין לברך שמאל, וירידה. תמתחו גב ארוך, יספו את הטבור, ותרדו. ואנחנו באלכסון, מותחות ויורדות. ועולות באלכסון, אוספות בטן ויורדות. וכשאני עולה, אני מנתקת את הרגל בערך לתקרה, ואני יורדת לקחת אוויר. ועולה, אוספת את הטבור ויורד. שימו לב שהגב שלכם ארוך, ואנחנו יורדות. ועולות באלכסון, ואנחנו יורדות. אנחנו עולות למעלה, אנחנו נשארות, סקרום על הרצפה, ובהתארכות אני מחליפה, ומחליפה. גב ארוך, תלחצו על הסקרום, גב ארוך ולהחליף. תוציאו את היד ולחצו על הברך מבפנים, ואנחנו מחליפות, ואנחנו מוסיפות, רגל יוצאת קדימה באוויר, זה אם לא בתנאי שלא כואב לכם הגב. כואב לכם הגב, תניקו את הרגל על הרצפה. לא כואב, תשלחו, ואנחנו מחליפות, ומחליפות, ומחזיקות את שתי הידיים מאחורי הברכיים. אני מצמידה את המרפקים על הירכיים, לוקחת את המצח קדימה, עולה למעלה, ויורדת, פותחת מרפקים. מצמידה מרפקים, עולה למעלה, ויורדת, לוקחת אוויר. שם את הידיים על השוקיים שלא קשה לה, ואני יורדת. ושוב, עם השוקיים אני עולה. אם גם זה קל לי, אני שמה ידיים על הקרסוליים. שימו לב לראש, משקל הראש מושך קדימה. אם קל לכם פה, תתפסו בכפות הרגליים, תנסו ליישר ותרדו למטה. תתפסו בכפות הרגליים, תנסו ליישר ותרדו למטה. פעם אחרונה. אפשר גם לתפוס בשוקיים. אנחנו נשארות וחוזרות ועולות לעמידת 6. עולות לעמידת 6. גב ארוך. תמשכו את הברכיים פנימה ותתחילו לצייר מעגלים עם הכתפיים ללוח קצת. אני מציירת מעגלים, שומרת על מרפקים ישרים, בטח הזה זז לי למעלה ולמטה, אם אתם שמות לב. מהמקום הזה אנחנו הולכות לאחור למתיחה של גב, הידיים רחוק לפנים. אנחנו באות קדימה ומשאירות את הברכיים על הרצפה, כן, ואוספות את הבטן. אנחנו לא רוצות ליפול עם האגן, אנחנו מחזיקות הכל חזק, יציב.
אנחנו הולכות לאחור, לוקחות אוויר מהאף, וכשאני מוציאה אוויר, אני באה קדימה ומביאה את רגל ימין אל הרצפה, או הצידה בכף כפות הידיים. ואנחנו חוזרות לאחור. עכשיו שימו לב, אנחנו עובדות בשלבים כרגע. ברגל שמאל תבוא קדימה. כל פעם נעבוד, כן. אנחנו ממשיכות בשלב הזה. אם יהיה לכם קשה השלב הבא, תישארו בשלב הזה. השלב הראשון זה לבוא קדימה. השלב השני זה הרגל באה לפנים, ואנחנו מחזירות, לוקחות אוויר, שאיפה. מביאות את רגל שמאל פה קדימה. שלב הבא, אנחנו הולכות לאחור, מותחות הגב, באות לפנים, שמות את רגל ימין, ומנתקות רק את ברך שמאל, מותחות את הגב, שימו לב לבטן, שימו לב כמה משקל יש לכם על הרגל, כמה משקל על הידיים, כמה אתם מרגישות את כל השרירים האלו התחתונים. אנחנו יורדות למטה, מחזירות את הרגל ולוקחות אוויר. אנחנו באות לפנים, שלב שני רגל שמאל, שלב שלישי, הברך הימנית ישרה, בלי מאמץ בכתפיים, אין גב עגול. אנחנו מיישרות, מניחות את הברך, חוזרות חזרה והולכות לאחור למתיחה. ואנחנו באות לפנים, רגל ימין, היא רגל שמאל, שימו לב למשקל, לשרירי הבטן, כך כשאני מחזיקה את שרירי הבטן זה עוד שלה, יד ימין עולה לי לתקרה, אני מסתכלת, כן, אני פותחת את היד של הברך, אני חוזרת עם היד, מחזירה את רגל ימין לאחור, שם את הברכיים והולכת לאחור. אני לוקחת אוויר שאיפה, בנשיפה אנחנו באות קדימה, רגל שמאל באה לפנים, שלב הבא ניתוק של רגל ימין, הרמה של רגל יד שמאל לתקרה, שימו לב איך אני מכניסה את השכמה הימנית טוב טוב פנימה, אוספת את הבטן, מותחת את הרגל הימנית, עקב לרצפה, חוזרת חזרה, לא מתמוטטת. אם אין לכם כוח, שימו את ברך ימין, אם יש לכם כוח, חברו את שמאל, שימו ברכיים, וואו, ותלכו לאחור למתיחה. אז אנחנו באות קדימה, רגל ימין, רגל שמאל ישרה, יד ימין לתקרה, להכניס את השכמה השמאלית, למתוח כף יד מעל כף יד, אנחנו חוזרות, מחזירות את רגל שמאל, מורידות ברכיים והולכות לאחור, שאיפה. אנחנו באות קדימה, יש עוד שני שלבים, ורגל שמאל, מנתקות את ימין, יד שמאל לתקרה, ושימו לב לשלב הבא. אני מביאה את ברך ימין ליד שמאל, אני תופסת, אני חוזרת חזרה, שמה את יד שמאל, רגל שמאל, מורידה ברכיים והולכת לאחור להתארכות. ואנחנו באות קדימה, רגל ימין יוצאת, שמאל מתיישרת, תלחצו את הרצפה, תתארכו. מי שנורא קשה לה יכולה לנוח קצת ולהביא את ברך שמאל אל ימין. כל המשקל בא קדימה, אנחנו חוזרות, מניחות היד, חוזרות. תרימו את הישבן שם למעלה רגע, תנוחו בכלב מביט מטה, חזרו לפה לגב ישר, תורידו את הברכיים, ואנחנו פה לאחור למתיחה של גב. ואנחנו באות קדימה, נוציא את רגל שמאל, ניישר את ימין, יד שמאל לתקרה, ברך ימין אל היד. אני חוזרת לרגל ימין לאחור, ושימו לב, אני מרימה את רגל שמאל לתקרה, עקב ימין מתרומם, האוזניים בין הזרועות, אני מורידה את הרגל, הולכת קדימה לפלנק, מורידה את הברכיים מתחת למפרקי הירך, ומותחת את הגב. זה הכל. אז אנחנו עושות את זה כמה פעמים. באות לפנים, רגל ימין קדימה, שמאל מתנתקת, יד ימין עולה לתקרה, יד מעל יד. אנחנו מביאות את הברך אל היד. אנחנו מחזירות את רגל שמאל, את יד ימין לרצפה, מרימות את הרגל הימנית, את העקב השמאלי, מורידות את הרגל, נוסעות כך לפלנק, מניחות את הברכיים והולכות לאחור למתיחה של גב. מוכנות להגביר קצב, אז אנחנו באות לפנים, שמאל יוצא, ברך ימין מתרוממת,
יד שמאל לתקרה, ברך ימין ליד שמאל, אנחנו מחזירים, מרימים את רגל שמאל לתקרה, ראש בין הידיים, אנחנו מורידות את הרגל, הולכות פה לפלנק, מורידות את הברכיים שומרות על גב ישר, ולאחור. עוד פעם אחת. אנחנו באות קדימה, רגל ימין, ניתוק של שמאל, הרמה של יד, ברך אל היד, לקחת לאחור, לקחת להרים את רגל ימין, פה גבוה לתקרה, להוריד. אנחנו בפלנק, מפה אנחנו מכופפות מרפקים, שמות את הברכיים ויורדות למטה. אני שולחת כפות רגליים באוויר, אוספת בטן, שולחת את הידיים לאחור, מביאה כפות ידיים אל האוזניים, מנתקת כפות רגליים ושמה את המצח על כפות הידיים. אוספת את הבטן, מותחת את הגב, מנתקת את המצח. לוקחת אוויר ידיים לאחור, תרימו כפות רגליים. מצוין, תגישו את העבודה בגב, תכפפו מרפקים ולשחרר הכל. קחו אוויר. אספו את הבטן, תנתקו את המצח. כמו טיל בליסטי, תשלחו את הידיים לאחור. הרימו, ישמן מקובץ. אם זה נכנס לכם לגב תחתון, הרמתם מדי את הרגליים. ותשחררו. אספו את הבטן, תנתקו את המצח. תשלחו את הידיים לאחור, כפות רגליים באוויר. אספו בטן. תכפפו מרפקים ידיים על האוזניים. ושימו ידיים מתחת לחזה. מהמקום הזה, מרפקים צמודים לגוף, אני דוחף את המזרן קדימה ומרימה חצי תנועה ויורדת למטה, לוקחת אוויר. ובנשיפה אני עולה לחצי תנועה ויורדת למטה. אני לא רוצה ליישר את הידיים עד הסוף. לעלות לחצי תנועה זה יותר קשה, ואנחנו יורדות למטה. ועכשיו, מי שיכולה, עולה חצי תנועה, תנועה מלאה ניתוק ברכיים. יופי. שימו ברכיים ותרדו לאט לאט, אנחנו בולמות תנועה. יופי. חצי תנועה, קיבוץ של בטן. אנחנו עולות לתנועה מלאה ניתוק ברכיים. יופי. אני שמה ברכיים. ויורדת לאט לאט, בולמת, רק עוד פעם אחת. ואני עולה חצי תנועה, עולה עד למעלה. מצוין. מכניסה רגל אחת פה פנימה ומתיישבת. כן, עבודת כוח. אנחנו יושבות בקירוס, מסובבות את הידיים ככה. נשחרר אותם קצת, עבדנו הרבה על הידיים, ותוך כדי הסיבובים, כל כף הרגל על הרצפה, וזה חשוב להשאיר את הרגליים ברוחב האגן. כל כף הרגל על הרצפה, אנחנו יורדות אל הסקרום, הכתפיים בגובה הברכיים, ואנחנו עולות פה למעלה. אל תנתקו כפות רגליים. אנחנו אוספות את הבטן ויורדות מעבר לברכיים. וככה אנחנו כבר עגולות. אני כל הזמן כמו עם כפית מגרדת את הבטן. חזרנו מהמקלט, ואנחנו ממשיכות. אז אנחנו בישיבת קירוס, ידיים משני צידי הגוף. אנחנו לוקחות ידיים למעלה. אמרנו חשוב להניח כל 10 הבעונות על הרצפה. אנחנו יורדות לפנים. שמות לב שהברכיים לא נפתחות, ויורדות כל זמן שכפות הרגליים על הרצפה. הן מתחילות להתרומם ואני יוצאת. אם הם לא יתרוממו, אני יכולה לרדת ואני יורדת אל הסקו, ידיים בגובה הברכיים. ושוב, אני מתרוממת, וחשוב מאוד עצמות ישיבה לתוך הרצפה. אוספות את הבטן, הולכות לפנים, ויורדות למטה, ידיים בגובה כתפיים. אנחנו מנתקות רגל אחת, מצרפות הרגל השנייה. אתן על הסקו, אני מזכירה לכם. מניחות בעונות, לוקחות אוויר והתארכות. תקפידו שהברכיים לא יפתחו, אז הבטן כל הזמן הגב יתארך, והבטן תהיה שם בפנים. ואנחנו יורדות למטה. רגל שמאל מתרוממת, ימין מצטרפת. אנחנו כפות ידיים לכיוון הרצפה, תסדרו את השכמות. תורידו בעונות עקבים, תעלו למעלה,
ברכיים קדימה ואספו את הבטן. ואנחנו יורדות כל זמן שאנחנו יכולות. מנסות להרים את שתי הרגליים ביחד, אם לא כואב הגב, מיד רגל, לא להתעסק עם כאבי גב. לסדר את השכמות, ואנחנו מורדות את שתי הרגליים, ועולות פה למעלה מעבר לברכיים. פעם נוספת, אנחנו יורדות ידיים בגובה כתפיים. אנחנו מוציאות את הידיים, מלוות אותה עם המבט, חוזרות, שתי הרגליים עולות, שתי הרגליים יורדות. ואני לוקחת, אני מלווה פה, שתי הרגליים עולות, שתי הרגליים עולות, יורדות, ואנחנו עולות פה למעלה. אנחנו חוזרות חזרה, ואנחנו בישיבה רביעית. בתוך הישיבה הרביעית אנחנו נוסעות קדימה, מושכות את הסנטר אל החזה, מתרוממות לאט למעלה, ויורדות הצידה, אני שמה את האמה, את המרפקת האמה, ומרימה את האגן. ואני חוזרת חזרה, רגליים באוויר ולצד שני. קחו את הברך פה לאחור, תיסעו קדימה, תחליקו קדימה. תביאו את הסנטר לחזה, אם אתם מרגישות מתיחה בגב זה מעולה. ואנחנו חוזרות חזרה, שמות את המרפק מתחת לכתף, את האמה, ואנחנו מרימות את האגן למעלה. גישו את המתיחה פה בכל הצד. ואנחנו חוזרות רגליים, מתהפכות לישיבה רביעית. אנחנו הולכות עכשיו לא לפנים, אלא לפינה של הברך, ואנחנו יורדות למטה. מושכות את הסנטר לחזה, נשארות שם רגע, חוזרות חזרה, שמות את המרפק, את האמה, ומרימות את האגן למעלה, וחזרה. אנחנו מרימות את הרגליים, ולישיבה רביעית לצד שני. אנחנו לפינה של הברך, שומחות ידיים, סנטר לחזה, ככה למתוח כמה שאתם יכולות, חזרו חזרה. שימו את המרפק מתחת לכתף ותרימו את האגן, תמתחו ואנחנו חוזרות חזרה. הרגליים פה באוויר, אנחנו מסתובבות לאורך המזרח ויורדות לשכיבה על הגב. שימו לב איך הגב מונח על הרצפה, איך צד ימין לעומת צד שמאל, איך הגב לעומת מה שהתחלנו את השיעור בפרק הקודם. תלחצו את העקבים לרצפה, ואנחנו דוחפות את האגן למעלה. החזייה נשארת על הרצפה. על זה שאני לוחצת את העקבים לרצפה ומושכת את הברכיים קדימה, אני ארגיש יותר את החלק האחורי של רצפת האגן. תשימו לב לזה. תרדו לאט, חוליה אחרי חוליה, ותתארכו. ושוב, אני לוחצת את העקבים. הברכיים קדימה, אני מתרוממת למעלה, האגן עולה. ואני יורד, לוקחת אוויר, ואני עולה, אני לוחצת, מתרוממת למעלה, לוקחת אוויר, ויורדת חוליה אחרי חוליה, להתארכות. פעם אחרונה, ואני דוחפת ונשארת למעלה. אני אוספת את הבטן, רגל ימין פה לתקרה, פלקס עד לגובה הברך, פוינט, להוציא אוויר, להחזיר מהבטן. תיקחו אוויר, תאריכו עמוד שדרה, נשיפה, הוציאו אוויר, ותיקחו אוויר, שאיפה, ובנשיפה תוציאו אוויר. ושוב, אנחנו לוקחות אוויר, התארכות, ובנשיפה אני מוציאה אוויר. לוקחת אוויר, רגל יורדת פה קדימה, פוינט חוזרת, עוד פעמיים, פלקס לפנים, פוינט חוזר, פעם אחרונה, פלקס לפנים, פוינט חוזר, אנחנו מורדות את הישבן לאט, מיישרות את רגל שמאל, מרימות את הראש, ואנחנו מתחילות בסיבובים קטנים. מי שמרגישה שהיא יכולה להרים את הרגל קצת מעל הרצפה, את רגל שמאל, תעשה את זה, ואנחנו עושות סיבוב גדול, נוגעות ברגל ומושכות, סיבוב גדול, נוגעות ברגל וממשיכות, וסיבוב. קשה לי, אני אניח את הרגל על הרצפה, ואני אעשה סיבוב. מתכופפת לי הברך, אני אעבור לסיבובים קטנים. ועוד פעמיים, ועוד אחד, להישאר. לקפוף את הברכיים, ראש למעלה, ולהחליף רגל אחת על הרצפה. לקפוף, אם לא כואב לכם הגב, תחליפו רגליים ישרות כמו מספריים. אספו את הבטן, תתרוממו כמה שאפשר למעלה. עוד 3,
עוד 2, עוד 1, שתי הרגליים למעלה, ואנחנו משחררות, מוציאות את הידיים. אנחנו מרימות את העקבים, לוחציות את כריות כף הרגל לתוך הרצפה, ומתרוממות למעלה. מניחות את העקבים, ויורדות חוליה אחרי חוליה למטה. אני מרימה את העקבים, ושימו לב, אני שמה לב, אני בכריות הבעונות ועל כריות כף הרגל. מניחה את העקבים ויורדת למטה חוליה אחרי חוליה. אני מרימה את העקבים, מרימה את הישבן, מניחה את העקבים ויורדת. בואו נפריד, שימו לב שהעקבים מורמים, אנחנו לוחצות מהכריות איך החלק הקדמי של קרקעית האגן עובד פה. אני מניחה את העקבים, אני ארגיש את החלק של אזור פי הטבעת, ואני יורדת למטה, פעם אחרונה. מרימה עקבים, מתרוממת למעלה, מניחה את העקבים, נשארת פה ומרימה את רגל שמאל פה לתקרה. אני לוקחת אוויר, פלקס לגובה הברך, פונט לתקרה. פלקס אני לוקחת אוויר לגובה הברך, פונט לתקרה. עוד טיפה, לוקחת אוויר התארכות, פונט לתקרה. ושאיפה, ושאיפה. לוקחת אוויר, מוציאה אוויר. ולוקחת אוויר, מוציאה אוויר, מחזירה את הרגל עם שרירי הבטן עוד פעמיים. ואחד זה הפעם האחרונה. לוקחת אוויר, מוציאה, מורידה את האגן, לאט לאט. מרימה את הראש פה למעלה, שולחת את הרגל הימנית. מתחילה עם סיבובים קטנים, אם אני יכולה, אני מרימה את הרגל באוויר, מגדילה את הסיבוב ומנסה להגיע אל הרגל ולמעלה. להגיע ולהוציא אוויר. לקחת להוציא, לקחת ולהוציא. שוב, אם קשה לכם, שימו את הרגל על הרצפה. ואם קשה לכם, תעשו סיבובים קטנים. עוד 2 סיבובים. פעם אחרונה, אנחנו פה. מחליפות רגליים בתנועה קטנה, ראש למעלה. מספריים, מספריים. ולאט לאט אם אנחנו יכולות, המספריים האלה גדלות, ואנחנו מנסות לתפוס את הרגל. לתפוס את הרגל פה למעלה. להחליף, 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 להחליף. ועוד 4 ו3 ו2. עוד 1, אנחנו תופסות מאחורי הברכיים. אני מביאה את הברכיים אל החזה, מיישר את הרגליים לאחור, מורידה את העקבים אל הישבן ומתרוממת כשאני עגולה אוספת את הנטל. אני הולכת לאחור, מיישר את הרגליים לאחור ועולה עגולה. ואני מיישרת. תתפסו עכשיו בשוקיים, וכשאתם למעלה, תנסו להרים את עצם החזה וליישר. ואנחנו יורדות. אני מיישרת מאחור, אם הישבן עולה, זה טוב, עצם חזה עולה. ואנחנו פה לאחור, וחוזרות, ועלייה. פעם נוספת, אנחנו לאחור, חוזרות, עולות פה למעלה, ומשחררות. ומסתובבות לעמידה 6. הולכות לאחור, למתיחה של גב. שמות את העמוד ונוסעות לפנים עד שאנחנו מרגישות את שרירי הבטן, חגורת כתפיים, הכל נמצא במקום, הברכיים צמודות, אנחנו נוספות את הבטן. רגל ימין מתרוממת, הברך בגובה האגן ולהוריד. אספו את הבטן, הרגל מתרוממת ויורדת. כמה אתן יכולות ללחוץ את העמוד לתוך הרצפה, למתוח את הגב ולהמשיך בתנועה עם הרגל מבלי שתיפלו שמאלה. אנחנו לוחצות ויורדות, ולוחצות ויורדות, ואנחנו פה ויורדות, ואנחנו נשארות למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אני מיישרת את הרגל, אוספת את הבטן, והעקב לתקרה בפלקס, בפוינט אני מיישר, פלקס לתקרה, כמה אני מותחת את עצמי, וככל שאתם מתוחות יותר, אתם תרגישו את כל השרירים פה התחתונים עובדים, ופלקס לתקרה, פוינט קדימה, פלקס לתקרה, פלקס קדימה, סליחה, פוינט לתקרה, פלקס לפנים, אנחנו מורידות את הרגל, מצרפות את הרגל השנייה, והן נשארות בגב ארוך. ננסה להרים רק את הישבה, פה למעלה, אנחנו על העמוד, וניסע קדימה. עוד אחד כזה. ננסה להרים את הישבן למעלה,
ממש תוציאו אוויר עם שמירת בטן תחתונה, תשלחו את הישבן שם לאחור. אנחנו ניסע לפנים, נשים ברך אחת, עוד ברך ונלך לאחור, במתיחה של גב. אנחנו ניקח את הידיים קצת לצד אחד, לשמאל, במקרה שלי. ונחזור, וניקח את הידיים לימין, במתיחה. ונחזור, נשלח אותם רחוק קדימה, נבוא עם הגוף קדימה, נלחץ את העמות, הכתפיים מעל המרפקים, כפות ידיים ישרות, תספו את הבטן, הברכיים צמודות ורגל שמאל יוצא וחוזר, שמאל יוצא וחזרה, להוציא אוויר ולחזור, ולהוציא ולחזור. שימו לב לשרירי הבטן, שימו לב לחגורת הכתפיים, אתן כבר יודעות. להחזיק את זה עוד למעלה, למטה, והרם ועורל. תקפידו שלא ברחתם ימינה פעם אחרונה, ואתם נשארות 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. פלקס אנחנו מיישרות רגע, פוינט לתקרה. לא להוריד את הברך, פלקס ליישר, פוינט לתקרה. פלקס ליישר, פוינט לתקרה. עוד טיפ-טיפה. פלקס ליישר, פוינט לתקרה. פלקס ליישר, פוינט לתקרה. פעם אחרונה, פלקס ליישר. אנחנו מורידות רגל אחד. מצרפות גם את הרגל השנייה, אנחנו מותחות. וללמוד את הישבן לתקרה. אני נוסעת קדימה. שמה את הברכיים, שם פיסוק בברכיים, והולכת פה לאחור. אני מושכת את הסנטר לחזה. שלחת החזה קדימה, ובאה לפנים. אני בעמדת 6. אני מתחילה לסובב את הכתפיים בסיבוב. אני רוצה להניע את בית החזה. המרפקים שלי ישרים. עוד אחד. ננתקות את הברכיים, גב ישר. ועולות למעלה כלב מביט מטה. שולחות את העקבים לרצפה. חזה לברכיים. אנחנו הולכות עם הרגליים אל הידיים. נשארות פה. מנסות ליישר את הברכיים. עוזבות את הידיים לאט לאט. מתכופפת את ברך ימין. ויד שמאל לתקרה. שימו את יד שמאל על הסקו. וחזרו. שתי ברכיים כפופות. תיישרו את רגל ימין. יד ימין לתקרה. אם אתם לא מגיעות לרצפה, שימו את היד על הברך, את המרפק על הברך, זה בסדר. שימו את היד על הסקו. תיישרו את שתי הרגליים. תעלמי לאט לאט למעלה. נכון. אנחנו מסובבות את הכתפיים. ומסובבות את הכתפיים. עוד אחד, מסובבות את הכתפיים. אני חתוכה לגמרי, אני לוקחות אוויר. הראש שלי חתוכה. לשפות. תודה רבה רבה. ומה נעשה עם הסוף הזה?